אז מה קורה אנשים כאן שנאף סגי והדר? הדר הוא מישהו שהגיב לנו בתגובות ורצף לסרטון, והנה אנחנו מרחינים סרטון. אוקיי, סגי, תסביר מה אנחנו עושים היום. אוקיי, קודם כל מי שרוצה, בגלל שאנחנו ערוץ מתפתח, יכול להגיב בתגובות ואנחנו נעשה איתו סרטון. בעיקרון יש כאן עמוד, קיר. בקיר הזה יש לנו קטגוריות שמה שהדר הולך לפגוע בקשת אנחנו הולכים לעשות. לא משנה מה, מה שיש פה, מה שיוצא. אתה מוכן? אוקיי. יש בכולם? אוקיי. בכולם. אוקיי. יאללה. לראות? כן. רגע, לא. נעשה את זה יפה כזה. שוט. יאללה. תגיד שלוש הבאים. תראה. אוקיי. אוקיי, זה סעד ימין. מי... אוקיי. לך. זה אומר שאנחנו צריכים להכין אותי או את סגי, מה שנחליט, את מי אתם רוצים? אותי. אני אבל, לא, אני קשה רצח בעצם. אוקיי, אתה קל, אתה טוב, לא, זה, אותי. טוב, אוקיי, יאללה, זה ספיישל בשבילו, אז נעשה אותי. רק שתדעו. שעשינו את זה בצחוק, אבל שאין לב מצא רעיון טוב, אז אנחנו הולכים לעשות את זה. טוב, אז נעשה אותו, אוקיי? אתם רואים אותו? צלמו תמונה שלו? זכרו אותו? אוקיי, אז עכשיו טוב, אנחנו... טוב, בואי נה. עכשיו אנחנו נתחיל פה. לעשות... רגע, עכשיו אנחנו נתחיל לעשות אותו. אוקיי, ו... זה לא נשמע טוב בכלל. עכשיו אנחנו נתחיל לעשות אותו. ו... זיבנו אותי בגדול? נבנה אותו, אוקיי? בגדול, על כפול 2. יאללה, אז... שנייה, בואו, אנחנו הולכים לסגור אותך. כן, צריך להיות פה. בואו נה, תזוז טיפה. סתם, בואו, תעזר לנו, מה? תעזר לנו. יאללה. טוב, אז אתה... טוב, קודם כל, בואו נתחיל עם הרגליים. אוקיי, טוב. הם ארבע על ארבע. חבר'ה לך. הצופים שלנו, עכשיו אני שם כפול 2, אז יאללה, בוא נתחיל.
Listening to Momentum. Going rough enough.